כן. שלום! איך אני מתרגשת? אנחנו הולכות לאיקאה, ממש מאחורינו. Let's go! שלום! יום, אני מתרגשת, אנחנו הולכות לעשות יום כיף באיקאה. באיקאה! האמת, לא סתם יום כיף, כי בר ורמי צריכות לקנות דברים לבית. מה, גם את? בר עכשיו קנתה דירה, והיא מעצבת אותה, והיא עושה ממש תהליך כזה ברשתות שלה, משהו מטורף. ממש לקראת סיום, אז בקרוב תהיה חנוכת בית? תוזמנו, כמובן. אני מזמינה את עצמי. יאללה, בוא ניכנס. תקשיבו, הנר הזה מסריח ברמות. לא לקנות, מסריח. לא, זה בריח של פחם, כאילו של שריפה. למה שמישהו יקנה דבר? אני גם לא הבנתי. הנה הדבר האהוב עליי באיקאה, אוכל מזויף. יאללה, בוא נעשה לחיים. אי אפשר. להרים את זה? אי אפשר להרים את זה, כמובן. אז לא נעשה לחיים. ייי. זה מה זה בוהו כזה? אני מה זה אוהבת? את זה נגיד לא אהבתי, את הארונות. הארונות כן, פחות. עץ כאילו, כזה פחות אהבתי את הצבע. אני רוצה בקלאווה וכנאפה. ימי. טעים. ASMR. רמי רוצה לקנות את הדבר הזה. מגש כזה שאפשר לשים אותו על הספה ולשים אוכל. בתור מילואימניקית של פיקוד העורף, אני מאוד גאה שיש כאן שלט של למרחב מוגן. תראו את הפינה הזאת, איזה מושקעת. יו, זה נראה, מה זה אמיתי, העוגת פאי הזאת? הגענו לבית של איש עסקים מאוד מצליח. נכון, זה הווייב שזה נותן? וואי, כן. ו... אופה, אוי, מגניב! עכשיו אני רוצה לסגור, אני עושה ככה. יא, פשוט לוחצים? ממש בטאץ. איי, איזה קול! הוא אמרגן. כמו פרדי נייס טו מיט. לאמרגן מספר אחת בארץ. תודה שהאמנת בי, אוהבת חולייתה. ופה יש לו מקום, כאילו, אם הוא רוצה לשבת לקרוא נגיד בעיתון, או בספר. איזה יפה הוא מארח, הוא שם כאן פיצוחים. יא, זה החדר האהוב עליי. כל פעם שאני מגיעה לאיקאה, אני הולכת לחדר ההפוך. בר, את רוצה להיות הפוכה? יפה, איזה גמישות יתר. צריך להפוך את זה. אני צריכה לעשות ככה כאילו? תצלמי נגיד ככה, ואז בעריכה תהפכי את זה. אני דווקא נוח לי על ספה. כן, נוח לך. נוח לך. זה מגניב שזה כאילו חלוקה לסכום. כן, אני מתה על זה. כל הדברים האלה שוואו, החלוקה הזאת זה עושה מסה סדר. כן, סדר מטורף. איך בא לי סלט עכשיו? לא, בא לי פיצה. היי, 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 לא לחטט לי במטבח, אני מבקשת. רציתי לראות בואו נעשה סקירת מקרר. אופה, אופה, וואי. וואו. יואו. רמי, זה בשבילך כל השואית הירוקה שהכנתי לך. אוי, מקסים. וואי, זה נראה אמיתי. אין, זה אמיתי. שיבולת שועל, אוי, זה מושלם. תמיד עושים הפרדה בין בשר לחלב. כאן זה הצד הבשרי, פה זה הצד החלבי. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה יום כזה לקוביות קרח, שזה מאוד חשוב. וואי, וגם יש כאן קרח, כמו שאת רואה. כן. אפשר לעשות ככה. מקסים. המטבח שלך באיזה צבע הולך להיות? מה, נסים ספויר? סתם. האמת שכבר הבאתי את הבחירות צבע הזה. הוא כאילו בצבע סוג של אפור חם כזה. ברוכים הבאים לסלון החדש שלי. הרקע הזה הרבה יותר יפה מהרקע בסלון שלי. יש כאן צבלט מזויף. וואו, הבאת את המחשב שלך. תראי איזה עיצוב יפה. וואי, זה ממש דומה למקבוק פרו שלי. הטפט הזה מגניב, נכון? וואלה, אהבתי. הוא ממש רשם מה הוא צריך לעשות. קליטת עובדים חדשה, העברת מכתבי משוב לעובדים. יש לנו כאן איש עסקים. המצטיין השבועי, נחום. כבר על נחום. יש כאן ציור של ילדים. תראו, זה נראה ממש אמיתי. אופה. לחיים, בוא נשתה קצת. שנאת חינם. וואה, שמתם לב, יש כאן ספרים שרשום דברים הזויים. את מדמיינת? הוא מסע אל העצמי, זה נשמע מעניין. זה הלוק שלי להיום. זה השם שלי, זה הלוק שלי. התלבטת כי שמעת את השיר שלי. יש פה נוף מאוד דומה לנוף מהבית שלי. באמת? וואה, ממש אפשר לראות את החשבונות שלו, כמה הוא משלם. הוא רוצה להכין עוגת יום הולדת. רגע, אני חייבת לדעת אבל מה את מחפשת. אני בעיקר מחפשת כל מיני אקססוריז מגניבים למטבח, וכל מיני דברים שהם שימושיים למשרד. אז לא ראיתי אם עכשיו. לא, פחות. כל מיני קופסאות קטנות כאלה, להיחסון. יש לנו כאן טלוויזיה מזויפת. ויש גם טלוויזיה אמיתית. פלייסטיישן, מרחוק הייתי בטוחה שזה אמיתי. היום יום הולדת, היום יום הולדת.
תמיד שאנחנו במסעדה, אז כאילו כשאנחנו מזמינות קינוח, זה בר התחילת הטרנד. אז תמיד כשהקינוח מגיע, אז אנחנו מתחילים לשיר היום. וואי, נכון. ואז אנחנו מחפשות את הקורבן, מי לשיר. כן. בדרך כלל אני הקורבן. בדרך כלל כן, בדרך כלל רמי הקורבן. פעם אחת עשו את זה לי, ואני כזה לא. ונעשה את זה גם לבר ולאורטל. כן, תמיד כולם חושבים שבאמת יש יום הולדת, וואי, וזה ממש... ואז לא נעים להם, הם אומרים, לא הבאנו זיקוק. אנחנו כזה, לא, זה בסדר. זה שריטה של בר. יש לי כזה בבית. אפשר לשים כאן שתייה או סתם כזה ליופי. זה כמו תמי ארבע. תמי ארבע, כשפשוט צריך למלא ולהוציא את המים כל הזמן. תמי ארבע של שנות ה-90. תראי איזה נוף יפה יש מאחורייך. וואו, מקסים. איזה מתוק, יש כאן פנדה. דובי. יושב ואוכל. אתה דבוק לכיסא. דבוק? כן. אני יכולה לדובי פנטה. אז חברים, יש לנו כאן פנטה מצוי. אוגר הרבה כאלה בסכנת הכחדה, נכון דובי? בר אוהבת לדובב דובים. אני רוצה כזה. את רוצה לקנות כזה? האמת שזה מעולה. יש את הלוח, אבל אין לי את האקססורים. כן. מה שמגניב שאת יכולה כאילו להכניס את זה לחורים. כן, אני יכולה להעביר את זה כאילו מקומה לקומה אחרת. כן. הבראוני זה, מה זה מגרה אותי? יש כאן על האש. יו, איך בא לי עכשיו? הגענו למסעדה. יו, המקום האהוב עליי. ברוכים הבאים לאיטליאנו דה לה קוסטה. אנחנו תמיד מגישים את המנה הראשונה שלנו כפיצה. אוקיי, זה הגודל. זה רק להמחשה, אוקיי, זה לא באמת. יש כאן שקשוקה וסלט וקפה ועוגיות. האמת שכבר הייתי במסעדה הזאת 50,000 פעם, אבל כל פעם משנים דברים. שלום, מה תרצו להזמין? יש לך שוקו? ברור. והכי חשוב, תוסיפי 2 סוכר. לא מעניין, כל לך 2 סוכר. יש לנו כאן את התפריט. כמה לארוחת בוקר? 59, זה לא כזה... האמת, מחירים טובים. יחסית. קפה שחור חזק. אמריקנו. והנה המחשב שלי שאני לא מצליחה להזיז אותו. המחשב דבוק. איך הם עושים באחדם? משקיע, זה טעים. זה ארוחת בוקר שהזמנו ב-59 שקלים. יש לנו פה טוסט, אוקיי? קפה קר. את רוצה אני אעשה לך מיץ תפוזים קצת בקפה קר? לא, לא מסוג הדברים שבא לי לנסות. שילובי אוכל מוזרים, מי שצפה פעם יודע. יש כאן שולחן קידוש, אחד המושקעים. יין לקידוש. בנות, הכנתי ממולאים, מי רוצה לאכול? אני לא כל כך אוהבת ממולאים, אל תעלבי. אז תביאי. רמי, אני לא ידעתי שהתחלת למכור חלות. מה את עושה פה? איך זה הגיע לפה? באתי לשבת על הכיסא הזה מקודם, והוא פשוט כאילו עפתי לאחורה. למה לא תפסנו את זה בווידאו? You had one job. מסיבת יום הולדת. וואי, ההוגה הזאת נראית להיט מעילנית. יש כאן מתנות, מזל טוב. זה דבוק, אי אפשר להזיז את זה. הסכום הזה מהמם. אני מה זה אוהבת שזה בצבע פסטל כזה? זה מטבח חמודי. אני מרגישה כאילו אני מחטטת למישהו בעבודה שלו. הוא בדיוק לומד קורס אקולוגיה וסביבה. אתם מכירים את זה שיש את החברה הזאת שאומרת, תרגישי בבית, את יכולה חופשי לפתוח את המקרר. אז הנה, בבקשה, זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. יש לנו כאן מישהו שאוכל מאוד בריא. יש כאן המון פירות וירקות, תותים. קופסת האוכל של נטע, איזה חמוד זה. זה מטבח יפה, ממש אהבתי את הצבע של הקיר. ציורים חמודים. אני רואה שיגל ויותם סופר מסודרים עם הקופסאות אוכל שלהם. המטבח הזה זה בול המטבח שהייתי רוצה למבשלים עם מיכל. תתארו לכם אותי. היי חברים, והיום במבשלים עם מיכל. לא נעים לי, אנשים מסתכלים. מתה על הקקטוסים ועל כל העץ כאן. זה מדיח? יואו, וואו, אשכרה. מאחורי הקלעים לסרטון טיק טוק שאנחנו מצלמות. היא לא מבינה עניין. ברור שזה פירה. יואו, זו חביתה. תודה. לי זה בכלל נראה כמו חומוס. מה אתם חושבים? תרשמו בתגובות למטה, מה זה? שאת צריכה את המשקפיים שלי, זה פירה. אני אמרתי שזה פירה. נכון, כי לקחת לי את הטקסט חיים שלי. לא, מה את אמרת בהתחלה? אני אמרתי מההתחלה פירה. הכרחתן אותי להגיד שזה מרה. זה מטבח כזה חמודי דודי. אני לא מבינה את הקטע של איקאה כל הזמן לגרות אותי עם האוכל. לא אני בכל מטבח בודקת מה יש במקרר. בידיעה שאני יודעת כבר שזה אותו דבר. כשאני מגיעה לאיקאה אני מרגישה כאילו אני חוזרת לילדות שלי. אני מרגישה כמו איזה ילדה שמסתובבת לה ומשחקת. איזה מטבח פנסי שמנסי.
הם רואים סרטון ביוטיוב איך להתאפר לבית ספר. יש להם כאן פינה לכלב וקוראים לו האוכל של בלו. מרחוק זה ממש נראה כמו בצק. יו, זה ממש נראה כמו רביולי. והנה הרוטב שאי אפשר לפתוח. ויש לנו כאן את המתכון. זה נראה כמו ארון, אבל קבלו. אחד המגניבים. וואי, זה מה זה פינטרסט? אני מרגישה כאילו נכנסתי לפינטרסט. המטבח הזה חמוד, אבל הטפט פחות. אלה גפן, יו, איך אני אוהבת. אני אוהבת שרשום שכדאי לפתוח, ו... יא, סכום יפה. בכל מקום יש דובי שיושב בשולחן אוכל, הפעם הוא מכין חלות. או, שניצלים, איך מתאים לי. זה ארון שהוא לא טוב למתי שאתם בריב. תמיד שאני כועסת, אני רוצה לזכור דברים ולהראות עצמנות. ואז אני באה ואני אומרת, אוף, די, נמאס לי. זה הורס. זה סגירה שקטה, אז כאילו לא משנה מה נעשה, זה לא יתרק. איזה מגניב. הנה, הצלחתי. גם המגירות, אותו דבר. אני מושכת ואני באה לסגור את זה בכוח. יו, זה לא עובד. איזה מעצבן, לא רוצה, אני מבקש בכוונה בלי המנגנון הזה. אני מבקש עם המנגנון הפשוט כדי שהוא חי תרוק. תראו, יש כאן פיל! והפנדה, והכלב. והוא מחזיק את הדבר הזה ששכחתי את השם שלו. ויש לו סינר, ויש להם כובע טבחים. תראו, הם הכינו כאן קאפקייקס. תיגי בזה, תיגי בזה. אומייגאד, זה סיליקון. זה מרגיש אמיתי, אבל זה סיליקון. כן. כאילו הם לכלכו את המשטח שלהם. אוי, גדול. המטבח הזה בגודל של הדירה שלי. מרוב שהוא ענק. יש לך מרפסת בדירה? אז בבקשה. ככה את יכולה לעצב אותה. אז עושים כזה שולחן עם ארבע כיסאות. כן, זה מהמם. ואז שתבואו אנחנו נשב כולם ונשתקצב. כן. מוסלם. ותראי את הנוף. וואו, זה בדיוק כמו הנוף מהבית שלי. מה הסיכוי שכאילו הם צילמו את הנוף מהבית שלך ושמו את זה? זה ממש העתקה. הגענו לסלון יופי. את רוצה שנעשה לך לק? אני אשמח. כמו שאת רואה, יש לי ציפורניים מאוד ארוכות. וואו, מדהים. מצוין. אז קודם כל בואי תתחילי לשים את היד במדבר. אוקיי. עכשיו בואי נמרח לך קרם. אוי, תודה רבה. וואו, איזה כיף. יואו, מקסים. וזה גם קרם לפנים. איזה שירות מדהים. זה רק שלי מהבית, דרך אגב. באמת לא עושים? לא. יש כאן באמת לקים, אבל פשוט אי אפשר לגעת בהם. וואו, בניית ציפורניים באקריל 300 שקל. מה, זה ממש יקר. כן. 20. לא, אולי 140 כבר העלו את זה היום, אבל לא 30. אני לא מבינה בזה, אז אין לי מושג. וואי, המשרד הזה תפור על ניקיטה. אני גיימרית מטורפת. הנה זה המיקרופון, הלו זה המנורה. כמו השחקנית הטובה ביותר לשנת 2020. כי אני הסביק כבר. המשרד הזה שלך. אני כבר שחוקה מ-2020. זה תפור עלייך. השחקנית לעתיד. כן, רק מי אלה? מי אלה? הם השחקנים. הם לקחו לי את האוסקר. הם ההורים שלך בסדרה. או, לשלם דחוף חשבון. מה, לא שילמת? מה אני אעשה? תקופה קשה. רשימת קניות, חלב, קפה, לא, סוכר. לא, זה לא שלי הרשימה, אני לא אוכלת עקבניות. שימי לב שהעבודת סיכום סימסטר שלך נמצאת ממש כאן לעיני כולם. אחרי זה אני מתפלא למה כולם מעסיקים ממני. הוא איזה שולחן עבודה מסודר. ככה אני צריכה שיהיה לי כל הזמן. אני מבלגנת את זה אחרי שנייה. ברוכים הבאים למשרד החדש שלי. וואי, כיסא נוח. איזה מגניב. מלא משרדי גיימינג. אני כבר לא יודעת אם הכל נראה אותו דבר כמו בבלוג הקודם של איקאה, או שהם שינו הרבה דברים. כי אני קצת מזהה חלק מהדברים. נגיד, החדר הזה אני זוכרת אותו. הארון הזה, כן. לא כל כך שינו מאז הפעם הקודמת. פעם אחרונה הייתי כאן עם מורתה לפני איזה חצי שנה נראה לי, 8 חודשים. התעייפנו. כן. וואו, איזה יפה. יש כאן עוד חדרים. זה מוביל אותנו למטבח. יש מלא אוכל, סלון. זה מוביל אותנו גם למרפסת. יואו, זה חמוד. אני לא יודעת עד כמה הם שינו מהפעם הקודמת שהייתי כאן. יש לי בול כזה במקלחת. שומעת? זה המכונת כביסה והיבש הכי קטנים שראיתי הפעם בחיים שלי. וואי, האמת שכן. חדר ילדים. וואי, אני קצת גדולה עבור זה. יש כאן בגדים. רק שזה לא מסודר, מישהו כאן לא ממש מקשיב לאמא ואבא. צריך עושים סדר עם מיכל, למרות שזה כן סבבה. זה בול מתאים לגובה שלך. לילה טוב, רימי.
יאללה, תשני. בדיקת הריון והתמונה של האולטרסאונד. הנה התמונות של המשפחה, הנה התינוקות שלהם. זה נראה כמו חדר שינה שמתאים לילד שאוהב כדורגל. או יותר נכון, מכור. אפילו המצעים. איזה יפה זה. וואו, תראו את הקיפול הזה. מקפל יותר יפה ממני. מיכל הקטנה כל כך הייתה מתלהבת מהחדר הזה. תראו את הפינת איפור המתוקה הזאת. והמשרד הקטנצ'יק והנוף, מעניין אם יש, אופה, יש! וואי, אהרון הזה מטורף, איך הוא מסודר יפה, חלום שלי, אהרון כזה. נראה לי אפשר לפתוח את זה, אפשר לשים כאן את התכשיטים, ופה תחתונים, גרביים, איך זה מסודר? מרי קונדו תהיה גאה. אהבתי שזה מסודר גם לפי צבעים. אפילו האיפור מסודר יפה. מיכל, את רוצה חתול אסטרונאוט? או, מקסים. או את החלל. זה בול הגובה של החורטל. וואה, ברור. כל הרגל שלי נגיד נכנסת פה. רק הרגל. רמי, הלול שלך. אומייגד, זה בדיוק בשבילי, אני ממש בגודל של זה. וואי, איזה מגניב זה. כן. הרצפה זה כאילו מסילה של רכבת. וואי. אופה, הגעתי. בבקשה, בר, מטבח החלומות שלך. יו, את יודעת מה מגניב המטבח הזה? אם אני ממש נתקעתי עכשיו ואני רוצה ללכת מהבית, אני לוקחת את המטבחים. זה גם בול כאילו לגובה שלך. נגיד אני רוצה לשטוף ידיים, יש פה תחת הברז. נגיד אני רוצה להכין איזה חביתה, משהו כזה, אני שם אותה פה. כמובן שאם אני שם את זה ככה אין בעיה כי זה אינדוקציה, אז כאילו זה רק שזה מזהה כאילו סטיל, אז זה מתחיל לחמם. מגניב. אז כאילו זה מוגן, זה מוגן על החום. זה עובד? בטח. הנה, תרגישי את החום. יו, זה באמת עובד. איזה מגניב. וואו. זה לבת העתידית שלי. ו... ארון מסודר. בנות, welcome to my crib. הלדי מושלם. נכון, הלדי ממש יפה. יש כאן את התכנון השבועי, הדברים שהיא צריכה לעשות. יש לה פה to do list, תעודת הצטיינות, כל הכבוד אביגיל, והיא בכיתה ו'2. יש פה חדר של אחים או תאומים, יש להם מיטת קומותיים. וואי, אני, מה זה מפחדת לישון למעלה? תמיד כשיש מיטות קומותיים בצבא, הייתי מבקשת להיות למטה. איפה אתם מעדיפים לישון בלמעלה של המיטת קומותיים או בלמטה? למעלה יש יותר נוח. כן, אבל זה מפחיד פתאום, לא יודעת מה, ליפול. אה, תראי, זה מחולק להם. הלוח של חיים יצחק, וכאן זה הלוח של דוד מאיר. הם לא אחים. זהו, סיימנו את הסיור סוף סוף. יש עוד קומה, מיכל. יש עוד... וואי, שכחתי. אוי, לא, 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 לא. מה, צריך לרדת למטה? כן. אני רעבה, אבל... זה לא, נוכל. השאלה אם בא לנו לאכול כאן או במקום אחר. למי שאף פעם לא היה במסעדה של איקאה, זה ממש נראה כמו חדר אוכל. לוקחים כזאת עגלה עם עגשים ושמים את כל האוכל שרוצים. לקחנו עגלה. בואי, בואי, האמת שהמחירים טובים. יש כאן קינוחים, סלטים, שתייה. אפשר בבקשה את המרק עדשים? תודה. נראה טוב. והבא בתור. אני לא יודעת אם לקחת גם בשר. אחלה יום את האבות, תן לי לחצוי. תודה רבה. הזמנו את האוכל, ועכשיו הזמן לשלם. פורקות את הציוד מהעגלות. וואי, זה ממש מזכיר את האוכל בצבא. זה נראה כאילו אנחנו אוכלות בחדר אוכל. אז אני הזמנתי שעועית, פרגיות, ומרק עדשים, ומים בטעם ענבים. נבחן הטעימה של המרק. וואו, טעים. טעים העדשים. מזכיר כאילו אוכל ביתי. אורטל אומרת שזה נשמע כל הזמן כאילו אני עושה להם איזה קידום. לא משלמים לי על זה. אבל כאילו בגלל שהם מוכרים דברים לבית, אז הם רוצים שתרגישו כאילו אתם בבית. אז הם גם מוכרים אוכל שהוא ביתי. בואו ננסה את הפרגית. לא רע. מה שכן, יצא לי קצת יקר, 60 שקל. יש מקומות שכל האוכל הזה עולה כאילו גג 50. בוא ננסה את השעועית. נחמד מאוד.
חיסלנו את הארוחה. אגב, הגעתי למסקנה מה גרם למחיר להיות יקר יותר. המים 6 שקלים, המרק 5 שקלים, והשיעות הירוקה והפרגית 49 שקלים. מים מטעמים 6 שקלים, זה כלום. לרוב זה עולה 10. זהו, 10 או 11. אני לקחתי כוס ריפיל, שאני יכולה כאילו למלא אותה כמה שאני רוצה, וזה עלה לי 9 שקלים, זה עלה לי יותר מהבקבוק. זמן לפנות. וזהו. יום אחד, ילדותיי, כל זה יהיה שלכם. וואו. לא, למה הוא מעלית? בוא נעשה מדרגות. לא, אנחנו עושות כושר. ביי, יוש. יאללה, קומה למטה. דאם. או, דאם. אני חולה על השוקולד הזה. של הדם, זה השוקולד הכי אהוב עליי בעולם, אימאלה. מה השוקולד הכי אהוב עליכם? מה עלייך? שוקולד מריר, מאיזה סוג כלשהו, אני לא יודעת. הגענו לאזור של כל הפיץ' אפ קס, כאלה כלים המגניבים למטבח. קופסאות האלה, מה זה טובות לקורנפלקס? וואלה, אני ממש אוהבת את הצבע של הסיר הזה. זה מצחיק אותי שמיכל של פעם, לפני שעברה לגור עם חבר שלה, אז וואלה לא הייתה מתלהבת מכלי מטבח, ווואלה, עכשיו אני כן. תראו איזה מחבת חמודה. וואי, זה כבד. תראו איזה פצפונית. תראו את הפינת מטבח היפה הזאת. המקרר שקוף. איזה חמוד זה. למה הם שמים את כל הקופסאות עם האוכל? זה כדי שאנשים בעצם יקנו את הקופסאות אוכל האלה, כי זה מסדר ממש יפה את האוכל בתוך המקרר. עם זה נגיד אפשר לעשות אחלה סדר בבית. מיכל, אני מצאתי פה פלסטלינה, והיא לא בחינם, היא עולה 9 שקל. מרגישה מגובה. המבין יבין. אני בהלם, יש לי איקאה קטשופ משלהם. תקשיבי, והוא בא כאילו בקונטיינר שכאילו זה נראה כמו צבע לצביעה. כן. וואי, זה מה זה יפה הוורוד. או, גם התכלת יפה. זה קנקן חמוד. בר קונה מלא כוסות היום. זה כשתבואו אולי יהיה לכם איך לשתות. אם אין כוסות, תשתו. מקלחת ענקית, וואו. תראו כמה מקום יש לי פה. יו, זה מטורף. מילולה קונה מסגרת ענקית בגודל שלה. זה כאן הגודל שלי. איך, יש איזה ריח של דשא. מסגרת דשא, מה זה? הגענו לסוף, הללויה. כמה עגלות, וואו, אשכרה נתב"ג. התקרה כל כך גבוהה, זה מטורף. האמת שבא לי לקחת מפה משהו רק בשביל הקטע שכזה, אני צריכה ללכת למעבר 30 שורה... כן, ואז להגיע עד למעלה. הגענו לקופות, איזה כיף. בר מילאה, עגלה שלמה של קניות. וואו, איזה שופינג של השמחות. אני יותר לא צריכה לקנות כוסות בחיי. כוסות, לא. ויצאנו. העגלה נתפסת על המסועה. בלי ידיים. בלי ידיים, ליטרלי. סיימנו לכבוש את איקאה. יאללה, בוא נלך. Eventually. הגעתי הביתה, השעה עכשיו 5:40. ליטרלי הייתי שם מהבוקר עד עכשיו, כמעט יום שלם. חייבת דחוף להתקלח, דחוף! אגב, תגידו לי מה אתם חושבים על הקוקו הזה שאני עושה? אני חושבת שהוא מתאים לי, מה אתם אומרים? ואגב, נפל לי הסימון שאנחנו עוד שנייה ב-170 אלף רשומים בערוץ הזה, שזה מטורף. אז אם עדיין לא נרשמתם, אתם מוזמנים להירשם, להפעיל פעמון ולפרגן בלייק, ויאללה. אוקיי, טרנזישן, ו... אני מוכנה! ויאללה, זמן להתחפשן. אז אני שותה שוקו חם עם מרשמלו, ואני אנשנש שקדים כלופים, ואני רואה סרט אהבה בשם נתראה בוונוס.